וככה רבי יהודה פותר את הסוגיה, הבנת? כן, אחי, אבל אתה בא להכתרה? לא, השמיניסטים האלה מעפנים, לא יודעים לעשות הכתרה. שמעתם מה הוא אמר עכשיו? מה? הוא אמר שהם לא באים להכתרה. תקשר לביז'ו. ביז'ו. הלו, ביז'ו? שלום. מה פירוש לא מגיעים להכתרה? סלח את החוטפים. הנה, האורגניזם בתנועה. סע. מגש! לא נפתח על מגש! לא נפתח על מגש! לא נפתח על מגש! הנה, טוב, תכניס! כנס כבר לאוטו! אין מקום באוטו! נאור, צריך בחוץ, אין מקום באוטו, יאללה! שיט, יאללה. הלך הפרומו, הנה על רבא, הלך הפרומו. יאללה, בוא נוציא אותו ברגל, בוא! צא, הנה על רבא, צא. צא החוצה! בוא ניקח אותו, יא אללה, למה אני אעשה את העבודה הזאת, יאללה, דבר. שלום, אני נחטפתי על ידי השמיניסטים המפחידים האלה. עצור רגע. תקשיבו, זה לא נשמע טוב שמיניסטים מפחידים, זה לא מסתדר, מה נגיד לא נכון? תגיד בשירה, נגיד השמיניסטים המפחידים. לא, איזה טמבלים! טוב! וואי, אחי, תגיד השמיניסטים אתה מגיע. שלום, אני נחטפתי על ידי השמיניסטים הטמבלים האלה. אל תעשו את הטעות שאני עשיתי. מה אתם עושים פה? עושים פרומו לחברה! בוקר ככה לא עושים פרומו, עופו מפה! ככה לא עושים פרומו! גרוע.